سلام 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 روتي بوتا روتي אני מאלף פוטות. פצי פוטה. שלום, לא? שלום, עכשיו ריצה, עכשיו ריצה. תן, תן, עד הסוף, תן לי את הסרטון הזה עד הסוף. אה, לין. לין, אין קליטה, אני נמצא במקומות שאין קליטה, מה, את לא יודעת? אל תה, אל תה. תרים, תרים, זה יפה. תשקיע רגע, שנייה, אני רואה. אז ראיתי את ההודעה, אז חזרתי, אין קליטה. אתה ברקורד, אחי? אתה מבריח אותם, אתה מבינה את זה, כן? אתה עושה להם מצוקה. פוטה, שתי פוטות. פוטה בג'יג'י וויליאם. אוי. תן לה קלאץ'. שלך מעולה שלו. גולן, אל תשאיר את זה במים. תצא. יאללה. הופה. היי, שתחרר, עוד מכה. עוד מכה. אני מאלף פוטות. כך, כך. יופה. יש? כן. תפתח לו קצת, תן לו לרוץ. נעל אותו. איפה הפוטה? הנה פוטה. קח, תחזיק לי. זה מוסרץ. מסריט. אוי, תראה מה היה אצלי פתוח. יואו, תראה. ראית איך הוא לקח לי? יואו, שתחרר. אתה ראית איך לקח לי את זה? כן, קח, אתה רוצה תחזיק? יואו, תראה כמה עשה לרגלוס.